אני מחוץ לפריים. ובכן חבר. אבי, איך אתה מסכם את השבוע וחצי שהיה לנו באוסטרליה? חלום, חלום, במילה אחת, חלום ש... אני לא חושב שאני אזכור שהייתי פה בקטע, להרגיש ממש את ה... מה זה היה? יש לך תנה. זה היה סאונד חדש. תאמין לי, המורה לפיזיקה יכול לקחת אותך לכיתה. היום נלמד על תנה, אביעד. הבאתי, היום נעשה ניסוי. ניסוי קצר. אנחנו הולכים לאכול אוכל כשר. זה אתם נוסעים שם. בא אוכל לתאילנד לשלושה שבועות, אבל אוסטרליה אני חושב שזה מקום שהייתי מת לחזור אליו, מת בעיקר בגלל מוניק. וואי, זה יפה. בכל אופן אני רוצה, יש לי את הקטע הזה של הסיכומים, לסכם את השבוע וחצי הזה. ואני רוצה להגיד שהיה לי שבוע וחצי מדהים, מדהים. ואני לקחתי במקום הזה זיכרונות שישארו אותי כל החיים. אני מחזיר הודעה לזאדה עכשיו. לא שייך לך, איזה הודעה? אני עכשיו קורא את ההודעה של זאדה ואתה מצלם אותי, מחזיר לזאדה טקסט שלא יגיד שאני לא יודע. עכשיו מה זה, תמיד הוא מתחיל בקו השלילי. תמיד יענו, לא באתי, הלוואי ותנפקו. מה הוא אומר? שלום לכם, מה קורה? מה הולך? נהנים או קופאים מקרוא? יענו, הלוואי ותקפאו מקרוא, אתה מבין? הלוואי ואתם קופאים, הלוואי ועורד שם שלג, הלוואי ואתם לא נהנים. עכשיו הוא בא כדי לא להפליל את עצמו, יש לו שיטה כזאת. מה השיטה שלו? הוא רושם כך. בכל מקרה, שיהיה לכם שבת שלום. אתה מבין? זה זדה. הוא נותן לך להבין את כל המשמעות. עכשיו אני אחזיר לתשובה. אמרתם את הג'וינט, אה? אני אחזיר לו, אין לי כוח. אני אחזיר, אני רואה סיכום. התחלתי, אבל קטעת אותי באמצע. אבי קטע לך. אני, אתה הבאת. בכל אופן, היה כיף, והתמונות ימחישו את זה. אני חושב שהאירוע המרכזי היה חתונה שלך. אני רוצה להגיד לך שהחתונה שלך באמת הייתה שונה. למה אתה קוטע אותי? למה? החתונה שלך הייתה שונה, מיוחדת, מלא בחורות יהודיות יפות, ואם תוכל להשיג, אני רוצה מספר מיילים, אוקיי? אחד, תרשום. אחד זה רבקה, שתיים זה ג'זמין. אני רוצה שתשיג. בקי. לא, בקי, דבי. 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 אורי?